סימן ריש עין ב' סעיף ת'. הסעיף שלנו סעיף ת' עוסק בעניין של חמר מדינה. האם אפשר לקדש על חמר מדינה או לא? אבל לפני שאנחנו מתחילים את הסעיף, אז צריך לדעת מה זה חמר מדינה, על מה מדובר. חמר מדינה הכוונה למשקה שהוא לא יין, שהוא משקה עיקרי ונפוץ במדינה, בעיר. יש מחלוקת בין המשנה ברורה, יותר נכון, הביאור הלוחם מביא שיש מחלוקת, יוצא מתוך דברי הביאור הלוחם, שיש מחלוקת האם שייך את המושג של חמר מדינה כאשר יש יין מצוי. המשנה ברורה מביא שכל המושג של חמר מדינה זה רק כאשר היין לא מצוי. אבל אם יין מצוי, כל משקה אחר, גם אם הוא משקה נפוץ ועיקרי שבני המדינה שותים אותו, אבל מכיוון שיש יין, אז לא שייך שיהיה מציאות של חמר מדינה. הביאור הלוחם מביא בשם הרמב״ם, שגם כאשר היין מצוי, אבל אם יש משקה עיקרי ונפוץ שבני המדינה שותים אותו, אותו משקה נחשב לחמר מדינה. חמר מדינה לא יכול להיות במים, כי מים הם לא חשובים, הם אין חשיבות. חלב ושמן גם לא שייך. גם לא שייך שהם יהיו חמר מדינה, כיוון שזה לא משקה. המשנה ברורה אומר, חלב ושמן אין בכלל זה דוינו חמר מדינה. דאין רגילים לשתותו למשקה. אין רגילים לשתותו למשקה. אז מכיוון שאין רגילים לשתותו למשקה, אז בדרך כלל חלב ושמן לא נחשבים לחמר מדינה. אז שוב, צריך שיהיה בו איזושהי חשיבות במשקה הזה, ויכול להיות שצריך גם שיין לא יהיה מצוי, ואז משקה כזה, שהוא משקה עיקרי, ושותים אותו הרבה אנשים, הוא נפוץ, אז הוא נחשב לחמר מדינה, ויש מחלוקת האם אפשר לקדש על חמר מדינה או לא. הבדלה ודאי שאפשר לעשות. השאלה אם קידוש אפשר לעשות. הראש מחלק בין הקידוש של היום לבין הקידוש של הלילה. בקידוש של הלילה, אומר הראש, כאשר אין יין, עדיף שיעשה קידוש על פת. בקידוש של היום, אם אין לו יין, שיעשה קידוש על חמר מדינה. מה ההבדל? מה ההבדל? מסביר הראש כך. הקידוש של הלילה, יש בו נוסח של קידוש. הקידוש של היום אין בו נוסח של קידוש. מה אומרים? ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם, בואי פרי הגופן. על היין. אם הוא לא יקדש על היין, אלא יקדש על הפת, מה הוא יגיד? ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם, הוא יציל לחם מן האורץ. איפה יש פה קידוש? הוא אוכל פת, לא ניכר שהוא עושה כאן קידוש. אז לכן, בבוקר, מכיוון שהקידוש של הבוקר אין בו שום תוספת, אז חייב להיות שיהיה איזשהו משמעות לקידוש, שיהיה ניכר שזה קידוש. אז לכן אין ברירה, אלא לשתות או יין, ואם אין יין, שישתה חמר מדינה. אבל על פת לא שייך. מה הוא יגיד? ברוך אתה השם, הוא יציל לחם מן האורץ, זה לא נקרא קידוש, זה נקרא סעודה. ביום שיש נוסח של קידוש, שיכול לקדש על הפת, הוא יגיד את כל הנוסח של הקידוש, ואז זה נחשב שהוא עושה קידוש על הפת, אבל בבוקר זה לא שייך. והשולחן ערוך מציין שדברי הראש דברי טעם הם. דברי טעם, ככה מציין השולחן ערוך על דברי הראש. נקרא בפנים. אומר השולחן ערוך במקום שאין יין מצוי. אין יין מצוי, ככה שולחן ערוך מדגיש. יש אומרים שמקדשים על שיחר ושאר משקים, חוץ מן המים, כי מים לעולם לא נחשבים לחמר מדינה, אין בהם חשיבות, זה לא... זה דבר ששותים אותו לצימאון, אבל לא דבר שמתענגים בשתייתו. ויש אומרים שאין מקדשים. ולהראש, בלילה לא יקדש על השיחר אלא על הפת. המשנה ברורה מסביר שבאופן עקרוני, הראש סובר שאפשר לעשות קידוש על חמר מדינה. אפשר. אבל בלילה עדיף יותר שיעשה קידוש על הפת. והמשנה ברורה מביא שככה צריך להחמיר. ככה צריך להחמיר בלילה לא לעשות קידוש על משקה אחר, רק על יין, ואם אין יין אז על פת. ובבוקר יותר טוב לקדש על השיחר, שיברך עליו שהכל קודם ברכת המוציא, שיברך על הפת תחילה, אין כאן שום שינוי. ודברי טעם הם.
אומר הרמב"ם, וכן המנהג פשוט כדברי הראש. ואם יין בעיר לא יקדש על הפת. כל מה שאיתנו לקדש על הפת זה רק כאשר אין יין. אבל כאשר יש יין, ודאי שמצווה מה מובחר לקדש על היין. לפי רבינו תם מביא משתיבור, רבינו תם סובר שבכל מקרה אי אפשר לקדש על פת, לעולם. אפילו לפי אלה שחולקים על רבינו תם וסוברים שכן אפשר לקדש על הפת, אבל זה אחרי יין. אם יש יין שנקדש על היין, אלא אם כן הפת חביבה עליו. שאז מביא משתיבור שיקדש על הפת ולא על היין. ומי שאינו שותה יין, משום נדר, אדם נדר אני לא שותה יין, אז איך הוא ישתה את היין של הקידוש? יכול לקדש עליו וישתו אחרים המסובים עמו. הוא לא ישתה, שמישהו אחר ישתה. מישהו אחר שותה, זה גם עוזר בשבילו. ככה למדנו לאל שיש שיטות כאלה שסוברות. ואם אין אחרים עמו יקדש על הפת ולא על היין, או ישמע קידוש מאחרים.